שלום לכל הצופות והצופים, משה דה אלקטריק ישראלי נמצא פה בסרטון השבועי בעברית. הייתי, לא נכחתי שבוע שעבר, קצת עסוק בכל מיני דברים, אבל אנחנו חוזרים, ובגדול תודה לכל המצטרפים החדשים, תנו לי לייק וסאבסקרייב, מאוד מאוד יודע לכם. והיום אנחנו נעשה מה שנקרא חדשות טסלה להשבוע, מאוד מאוד מעניין. שלושה דברים לעדכן אתכם. דבר ראשון, וולמארט, חנות, החברה של החנויות הקמעונאית הגדולה ביותר בעולם, ווולמארט טבעה בבית משפט את טסלה, מפני ששבעה גגות של וולמארט עלו באש, נשרפו בגלל קצר חשמלי במערכת הסולארית שהותקנה על ידי סולאר סיטי, שנרכשה על ידי טסלה ב-2.6 מיליארד דולר לפני כמה שנים. לא הייתה העסקה הכי מוצלחת של אילן מאסק, לומר את זה בלשון המעטה. וולמארט ביקשה מטסלה לפנות את כל 240 הגגות שיש עליהם פאנלים סולאריים בחנויות וולמארט ברחבי ארצות הברית, אבל אפשר לדווח שהם הגיעו לאיזושהי פשרה שהגגות יתוקנו ויטופלו ויעודכנו, וטסלה ווולמארט נתנו אפילו הודעה משותפת שזה דבר טוב, שהם הם מחויבים לביטחון אנרגטי ולהפעלה של מערכת בטוחה ובת קיימה של מערכות סולריות על הגגות של וולמארט. אני לא יודע אם אני דיווחתי לכם על זה, אבל וולמארט היא גם אחת החברות שהזמינה מסעיות סמי טריילר מטסלה שיתחילו להיות מיוצרות בשנה הבאה, נראה על זה. עוד חדשות, הפעם מסין, המפעל בשנגחאי עומד להתחיל לייצר טסלה מודל 3, יותר מאוחר טסלה מודל Y בשנה הבאה, ולכן טסלה מכפילה את מרכזי הטיפול, את המוסכים של טסלה בסין, פשוט מכפילה את המספר. אני חושב שהם צריכים לעשות אותו דבר בארצות הברית, זה יהיה רעיון טוב. גם יותר תחנות הטענה דרך המערכת הסופר צ'ארג'רינג, וגם העדכון ושדרוג של החנויות והגלריות של טסלה במולים ומרכזי הקניות, זה דבר טוב. ואחרון אחרון חביב, פעם הבאה שאתם באים לניו יורק סיטי, למנהטן, יכול להיות שתראו או אולי תשתמשו במונית צהובה מסוג טסלה מודל 3. עיריית ניו יורק וחברת לימוזינה החליטו לאשר את טסלה מודל 3 כמונית צהובה, שזה דבר מצוין, יוצא מן הכלל. אני משתמש בטסלה מודל 3 לאובר וליפט, להשתמש באוטו חשמלי, בעיקר בטסלה למוניות ולשירות כזה, זה דבר מצוין, מפני שאין טיפולים, אין תדלוק, אין שום דבר, העלויות הן נורא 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 מזעריות ומצומצמות, וזה דבר ממש סבבה. אז אלה החדשות של טסלה להשבוע, תודה שצפיתם, שאלות, הערות למטה, שימו לי לייק, שימו לי סאבסקרייב, ונתראה בשבוע הבא בעוד סרטון בעברית. ביי.